בבית, במטבח, הסתובבו משוררים בנעלי בית. כתבו שירים, חרזו חרוזים, ופיזרו ניירות בכל פינה. על המקרר, במקום שאצלכם מודבקים מספר הטלפון של האינסטלטור וחשבון החשמל, אצלנו היו קראי נייר, שעליהם נכתב קצה רעיון, אוזניו חרוז, כדי שלא ישכחו, וחיכו לגאולה. עוד תראי את כל הדרך, עוד תלכי באיש שלך, גם אם לא תהיה תמיד קלה, תביטי ותראי את כל הדרך, תקבעי את מסלולה, תעברי את כל הדרך כולה. היום בתור מי שמלמדת כתיבת שירים למנגינות, מילים למנגינות, אני רואה עד כמה זה לא פשוט. זה טכניקה שנלמדת עם הזמן, אבל היא מאוד חשובה. שורשים, והשורשים שלי נטועים עמוק בהוויה של הארץ הזאת, של הולדת המדינה הזאת. אבי המשורר יעקב אורלנד כתב את היפים שבשירי הזמר של אותה תקופה עם חבריו המלחינים מרדכי זעירה, דוד זהבי, משה וילנסקי ועוד. לאבי היקר שממעיין הכישרון שלו ינקתי את אהבת הכתיבה, אני מקדישה באהבה את אחד השירים היפים שלו. מרמי הראל ישיר לנו. בואי נצא שוב לחוצות אותם הלכנו, אל ספסלי אהובים בגן העיר, אולי נפגוש עוד בפנים אשר שכחנו, אולי נשמע עוד מחדש אותו השיר. ורק יודעים כי הנותר, ליבו נשבר, ליבו נשבר, עד כי סוף סוף חושב אני, נשבור נשבר גם השני. היו היו לפני שנים שני שושנים, שני שושנים. Ah, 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 ah
פעם שאני שרה את זה, השיר הזה יש לו משמעויות חדשות. טוב, תני לי יד. תני לי יד מחבקת וטובה, תני לי יד מחזקת ושלמה, תני לי יד וחכי לי אהובה כשאני השיר הבא כתב אבי כך: שיר זה כתבתי לעצמי שיהיה לי מה לשיר כשעצוב לי, בלילה כלשהו, במקום כלשהו. הרביתי לשיר אותו בחברותה עם רובינה ואלכסנדר פן. פן אהב את ריח היין שנדף ממנו ואת הבדידות שבו, כך על כל פנים אמר. עמוק עמוק העצב בעיניים, עמוק עמוק היין במרתף, הלילה את ליבי אקרא לשניים, לך ולגביע הנוטף. אל תשאלני מה, אל תשאלני איך, בני אדם נולדו לשתוק ולחייך, בני אדם נולדו לצנוח וללכת, כרוח הנושבת בשלכת. Hallelujah.
תודה רבה.